אז מה קורה חברים, כאן ציור, ובסרטון של היום משחקים ברובלוקס במשחק שאני אוהב. יאללה בואו נתחיל עם האיש שאני איתו עכשיו, ובואו נראה אם להיות עליהם. מה הוא רוצה? עוד לא עשיתי עליו רק כוח אחד, הוא כבר עושה אולטי. בואו נתחיל בסקיפ. טוב, העברתי איש. עכשיו נראה עם חובט בייסבול. אוי. מה זה השקה הזאת? גם לא שולטים, כמובן. מזל שהוא לא הולך אליי. עוד פעם, החלפתי איש. אמן שלא יהיה עכשיו נורא יהודי. קרב אולטים ללכת. מה אתה רוצה אתה? מה אתה נדחף? זה עושה ככה. נו מה? כולם רוצים? למה דווקא עליי? יש פה מישהו בלתי נראה. אוקיי. Thank you. למה אבל? עשיתי לו כיף. יש פה מישהו בלתי נראה, יש פה האקר. סקיפ. סוף סוף סרבר נורמלי, אני מקווה. עשיתי לו את כל הכוחות בבת אחת. זה קל. אני חייב רק כוח בשביל שזה יביא לי 2 קילים. שלא תחשוב על זה. יופי. זה שלי. זה אמור להיות כזה משקע. מה אתה רוצה? אתה מה? בוא. אתה מפחיד אותי. איפה? שיבוא. אוי. איפה הוא? אין, הוא לא לומד. נו! אני שונא את האלה שככה משחקים. אוקיי, הוא טוב. רבר. אוקיי, קצת הגיוני. יש לו משהו על הכתף שנראה לי מטורף. ובטוח זה גם לימיטד. מה, הוא האקר?
ולעשות מה שרציתי. יאללה, נעשה אולטי. יאללה. תראו איזה מגניב. תסתכלו. לא, הוא מבזבז לי את הכוח המטורף. למרות שעוד מעט זה יהיה. מה זה? עוד כוח הוא מבזבז. למה זה? כל כוח הם חייבים להרוס. לא עשיתי להם כלום, גם לא בא לי לעשות כלום. זוז! מה הוא רוצה? למה? לא עשיתי לי כלום. אני הייתי כל כך צעיר. למה? נו. לא! בטעות לחצתי על עולם KJ. לא בניתי את עולם KJ. טוב, נהיה KJ, בסדר. מה זה? אני לא זוכר את הכוחות של KJ, אבל... זה כל כך מוזר איך שהוא עושה דאשים וכאלה. יש פה עוד דקר. יש פה הקר. זה כיף. אני מעדיף שלא להיות כשעושה את האולטי. למה? אוי לא, אוי לא. איפה? בום, בום, בום. וואי, הכוח הזה הציל אותי. אוקיי, אני חי. יש לו עוד כוח? הוא הרגע הלך על האוויר. יופי, אני חי. לא! לא! אוי! Oh no! Oh no! Oh no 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 no! טוב, אז עד כאן היה עוד סרטון שלי חברים. מקווה שנהנתם. לא לשכח להפעיל את הפעמון, לשים לייק, ויאללה ביי!